הקליפ הזה מוקדש למשפחת אבו. הבן שלי חור בקיר, עכבר העיר. עכשיו על אילן. אילן עוני. אילן זהו עוני, האיש והגדה, שחוסך עוד 2 שקל על כל שתייה. אחי, כמה שניות אתה יכול לעשות את זה? רשום לך שם. לא, כמה שניות כאילו? כל ההפרטה? רשום לך כמה נשאר שם, אתה לא רואה? בצד. הבנתי. כמה פיצוץ. ואתה יכול לשים את זה אחר כך בדיסק? יכול לעשות עם זה מה שאתה רוצה. היא בדיסק כאילו? עם דיסק, בזה, להוסיף איזה קליפ, אתה יודע. אפשר לעשות עם זה משהו סוף. אתה יכול להיות איש עסקים בזה, כן, תאמין. שעה עכשיו 2 בלילה אצל בועז בבודקה. טוב, מייקי ברקוביץ', עוד 14 נוסע לתאילנד, מה יש לך להגיד בנידון, אחי? תשמע, אני הולך להתגלגל לכולם פה, אני לא ספק. אני מקווה שלא ירדיף אחרי איזה 3-4 לדי בויט בפתעה ככה, אתה יודע. אוקיי, ככה עם גרזנים, ירדיפו אחר. מי כזה מים? זה עוד קצת, נשאר עוד כמה שניות. מה אתה הולך לעשות בתאילנד, אחי? מגיע לבנקוק, נסע מבנקוק לפאטאיה. איזה גן עומד פה, משהו תורה. וזה מבטא כניסה את שם עושה טיול פעילים. וזה ישר לקופנגן, להיות עם האנגלים. לדפוק סמי, כל יום סמי, אחי. לדפוק בפול מון בירות יחד עם האנגלים ולקחת ג'ארה מהישראלים. אח שלי, תגיד יש לך איזה ג'ארה ככה, משהו טוב ככה, משהו טוב. ואחרי זה הולכים לפוקט כדי לזיינים מוסלמים, וואו. היה מצורף עכשיו מה שהיה. ככה פתאום.